חברת תרמוטסט היא החברה המתקדמת ביותר בשוק לאיתור חדירות מים בעזרת מצלמה טרמית. אחד האמצעים שנמצאים ברשותנו לאיתור חדירות מים היא מצלמה טרמית. זוהי המצלמה הטרמית, וכך אנחנו עושים הדמיה. אם נאמר אני מסתכל על הקיר ורואה טמפרטורה של 13 מעלות, ונאמר עובר צינור מבעד לקיר, לצורך העניין זה היד שלי, אני אשים את היד על הקיר כמה שניות, יוריד אותה, וכך אנחנו רואים בעצם את טביעת האצבעות על הקיר. ככה זה כמו הצנרת, שאם הצנרת עוברת מבעד לקיר, ככה אנחנו גם רואים את הצנרת. אין צורך לפתוח לא ריצוף, לא קרמיקה ולעשות נזק מיותר. אמצעי נוסף עומד לרשותנו הוא סיב אופטי או רובוט המוחדר פנימה אל תוך הצינור ונותן סקירה כללית על מצבו מבפנים. בסוף הבדיקה יקבל הלקוח תקליטור עם מסקנות הבדיקה. בכל בעיה ולייעוץ מקצועי צרו עמנו קשר ונשמח לשרתכם.